צעד אחר צעד ב-15 השנה האחרונות נוצר הפלא הזה שנקרא המניין הקהילתי בעין כרם. מיקרוקוסמוס של החברה הישראלית, מקום שמצליח להיות בית שמחבק את המגוון הזה. כזה שיש בו מקום להבדלים, אבל אנחנו נפגשים באיזה מקומות עמוקים שמחברים ביניהם. תפילה, תורה, רוח, הגות יהודית, והיא לא סותרת ואפילו מחוברת לאקטואליה, לתרבות, לאומנות, ליצירה, לאינדיבידואל הכי עמוק שלך. המניין כאן באמת נבנה על האהבה הזאת המשותפת. אני הגעתי לפה, לעין כרם ולקהילה בתור רווקה. וממש פה במקום הזה אני פגשתי את ניסי, ממש כאן על המדרגות ליד. התחתנו ונולדו לנו פה 2 ילדים. ומאז אנחנו כאן, שזה כבר לא מעט שנים. המקום הזה אפשר לנו את המפגש, כמונו ועוד רבים אחרים. אני פשוט מרגישה שהמקום הזה הוא ממש לב בשבילי ובשבילנו. זה לא סתם שהוא ברחוב המעיין, באמת יש פה מעיין, באמת יש פה מקום שמאפשר ללבבות להיפתח, הוא מאפשר קירוב עם כל מיני אנשים, הוא פותח דלת לחילונים, למסורתיים, לדתיים, לחרדים, לחסידים, לאולטרליטאים, לכולם הוא מאפשר להתקיים בכפיפה אחת ולחלוק דברים ולהיות באיזה מין ביחד מיוחד. בשבת הראשון שלי פה, קיבלתי במניין פה בכזה חיבוק, אפילו עשו לי, הרגשתי לסתר. ריקוד סביב לבימה, להגיד לי ברוך הבא. תפילה בשמחה שמרומם נפש. יש הרבה שליחי ציבור, אז יש לנו הרבה נוסחים שונים. זו תפילה מרוממת נפש, כיפית. כל אחד מרגיש שהוא מוזמן ושייך. ואנשים מרחוב מרגישים שיכולים לעבור. כל העדות, מכל הגילאים, מתינוקות עד אנשים יותר מבוגרים, כמוני. כל אחד יכול למצוא לו את הפינה שלו ואת השקט שלו. אני יכולה לראות כאן אנשים מגיעים לקהילה ולאט לאט הלב שלהם נפתח, גם אחד לשני, מרגישים מקום ובית, וגם לתורה, לתפילה, למסורת. אז זה ממש שינה את הכפר. וביתי בית תפילה יקרא לכל העמים, לכל הגוונים, לכל הצבעים, לכל הניחוחות. במסגרת הקמפיין הזה אנחנו בעצם מגייסים כספים עבור כל מיני דברים לבית הכנסת, והלב של הדבר זה ארון הקודש והבימה של בית הכנסת החדש, שהם ישמשו אותנו לתפילות בכל מעגל השנה. הגענו לתחנה מאוד חשובה במסע שלנו, ואנחנו צריכים אתכם איתנו. אנחנו רוצים לבסס את הבית הזה כדי שיוכל להעמיק שורשים, ולהצמיח ענפים ופירות, ולהמשיך ולהאיר ולתת מהרוח המיוחדת לעוד הרבה מאוד אנשים מהארץ, מירושלים, מהכפר ומהעולם, שעוברים כאן בצומת המיוחדת הזאת בכפר עין כרם.